ברוכים הבאים למשחק של חולה קורונה, בלי חוש טעם וריח. יש לי כאן צלחת פירות, ואני הולכת לעצום עיניים ולנסות לנחש באיזה פרי מדובר אחרי שניסיתי לטעום את הפרי. רואים? אני עוצמת עיניים. נראה לי שזה היה תפוח אדמה. פרסמון! לא משחק כיפי. טוב, אז אני חוזר עכשיו מהחדר של הבחורה שהכרתי במעלית, שנקרא לה סיוון שם בדוי, זה שם שהיא בחרה, ואני אף עליה. היא הכניסה אותי כזה חזרה לשגרה. היא חמודה, היא מצחיקה, היא חכמה, אינטלקטואלית, מגניב, מעניין. קסם הקורונה. אז אני הצטרפתי פה לאבי והשגר בבני ברק, משלוחים, תגידו שלום. מה מצב? אנחנו פה בבני ברק, מעוז הקורונה, באנו לחלק מזון לאנשים שזקוקים לנו. לא ידענו בכלל שאנחנו הולכים לעשות את ההתנדבות בבני ברק. אשכרה. כן. כן. ורק שהגענו למרכז, הבנו שזה הולך להיות חלוקה של קמחא דפסחא לבני ברק. אז הבנו את המשמעות האמיתית, שאנחנו באמת עוזרים לאנשים שיכול להיות שמסוכן להם לצאת החוצה, תכלס. שלום, שמי שימי סגל, בבני ברק. התקופה הזאת היא לא קלה לאף אחד. התפילות נעשות כאן מהבית. יש את הרמקול של שבת ששר לפני שבת, אז שם עומד חזן ומתפלל, וכל השכנים ביחד מצטרפים אליו, שזה לא קל. אני בבית שלי, חזרתי בשבע בבוקר משמעת 12 שעות, והתעוררתי לא מזמן, השעה עכשיו סביב 5 אחר הצהריים ביום חמישי. אני וכמה חבר'ה מהמכינה החלטנו לחתום על טפסים, שאומרים שאנחנו לוקחים אחריות על עצמנו ומתייצבים כמתנדבים של עמותת לב אחד. האמת שאני באופן אישי לא הייתי בבית קרוב לחודש. אני עייפה, זו משמעת חמישית שלי ברצף, 12 שעות, זה לא קל. בנוסף מבעלי היום יש יום הולדת, חשבתי להכין ארוחה. אני יודעת שאי אפשר לצאת החוצה, אי אפשר ללכת למסעדה. חשבתי להכין משהו ולהפתיע אותו, אבל לא נראה לי שזה יקרה. ראיתי שהרבה חבר'ה פה במלון עושים כל מיני מסיבות בחדרים ואירועים כאלה יחסית צפופים, וזה גרם להרבה אנשים בבית לחשוב על וואלה, שווה אולי להידבק בקורונה ולבוא לפה למלון לעשות חיים. היום היה יום קשה מאוד וביקור קשה. הרבה מטופלים שלפני מספר ימים היו במצב יציב ללא צורך של שום תמיכה נשימתית קרסו, מטופלים היו נזקקים להנשמה פולשנית, אחד עבר לישיבת טיפול נמרץ. אז לפני שאתם מחליטים להידבק בקורונה מבן אדם אקראי כדי לבוא לפה למלון לעשות קצת חיים, אני היה לי שבועיים קשים מאוד של הרגשה לא טובה בכלל, לא חשתי כזה דבר אף פעם לפני זה. פה אתם יכולים לראות תוצאות, אתם רואים את התוצאות על המחשב? כל שורה של אדומים זה דגימה חיובית. 3555. המספר חולה שלי זה 3555? כן. חולה מספר 3555. חמסה, חמסה, חמסה. וואי, זה מספר טוב, תודה. העיקר אנחנו מתחזקים ומתפללים שהתקופה הזאת תעבור. אנחנו צריכים להמשיך לשמור על המבוגרים והזקנים והחלשים ולהישאר לשמור על הנהלים, כי זאת הדרך להילחם במגפה הזאת, וככה ננצח אותה. אני מוכנה שהקורונה הזאת תסתיים, אפשר להמשיך הלאה. הבנו. בזמן הזה אני חושבת שאם כבר סוף העולם, אז למה לא לעשות משהו טוב?